אנחנו נמצאים עכשיו במציאות מורכבת ומאתגרת, גם בינלאומית וגם בתוך המדינה. מול מציאות מאתגרת, ממשלה חייבת לפעול בדרך אחראית ושקולה. היא צריכה לנקוט בצעדים הנכונים והאחראים ולהימנע מצעדים לא אחראיים. אני חייב להגיד שאנחנו יכולים היום בישראל לנקוט בצעדים הדרושים, משום שנהגנו באחריות, נהגנו באופן שקול במישור הכלכלי במהלך השנים האחרונות, כך שיש לנו את הכלים. יש לנו כלכלה צומחת, יש לנו אבטלה שהיא הנמוכה ביותר מזה 30 שנה, וזה מאפשר לנו לעשות את התיקונים הנדרשים. אנחנו נדרשים להימנע מצעדים לא אחראים, חפוזים ופופוליסטיים, שעלולים לדרדר את המדינה למצבן של מדינות מסוימות באירופה, שהגיעו לסף פשיטת רגל ולאבטלה המונית. אני לא חושב שמישהו רוצה שישראל תגיע למצב הזה. ומנגד, אנחנו כולנו, אני בראש ובראשונה יחד עם חבריי השרים, כולנו ערים לקשיים האמיתיים של יוקר המחיה בישראל, וזה חוצה הרבה תחומים. חלק מן הטענות שמושמעות הן מוצדקות, וחלקן אינן מוצדקות. אנחנו מחויבים לטפל בטענות ובמצוקות האמיתיות, וחלק מהן היא תולדה של עיוותים במשק הישראלי שהשתרשו כאן במשך שנים ארוכות. כן, אנחנו צריכים לטפל במצוקות האמיתיות בדרך רצינית ואחראית, והדבר ללא ספק יחייב אותנו לעשות שינויים בסדר העדיפויות שלנו, וגם את זה נצטרך לעשות בצורה שקולה ואחראית. לצורך כך אני אמנה צוות שרים ומומחים מיוחד שיציע תוכנית אחראית ומעשית להקנת הנטל הכלכלי על אזרחי ישראל. אני מבקש מהצוות לפתוח שולחן עגול, להזמין נציגים מקבוצות ומגזרים שונים, לשמוע רעיונות, לשמוע טענות, לשמוע פתרונות, ואחר כך להביא תוכנית לביצוע בפני הממשלה ובפניי, שאותה נוציא אל הפועל כדי להקל על הנטל הכלכלי של אזרחי ישראל. תודה רבה לכם.